צפריר בן דוד, בעלה של מאיה, זכרה לברכה, חבר בארגון החקלאות האורגנית. שלום צפריר, תודה שאתה איתנו. אהלן, מה נשמע? אז אני יותר רוצה לשמוע ממך מה נשמע. אני יודעת שאתם איבדתם את מאיה, זכרה לברכה, ב-7 באוקטובר, התארחתם בכפר עזה. בוא ספר לנו איך באמת זה קרה. אנחנו ב-7 באוקטובר נסענו כמו בהרבה מאוד חגים אחרים שמאוד אהבנו לנסוע לעשות בקיבוץ בכפר עזה. אני בן המקום שהתחתנתי עם מאיה, הגענו לפה למרכז, לכפר החיים, וכל השנים האלה ניסיתי להחזיר אותה לכפר עזה, להביא אותה לכפר עזה. מאוד אהבנו להיות שם בחגים ובכלל. ומאיה היה לה איזשהו חשש מהמצב הביטחוני, שאני כל פעם ניסיתי ככה להעמית ולהוריד מהחלק שלו ולדבר יותר על הקהילה ועל התרבות והחגים. וכפר עזה זה באמת, כמו שחבר שלי אופיר ליבשטיין, ראש המועצה שנהרג, אמר, זה 95% מהזמן גן עדן, ואנחנו כל פעם שהייתה לנו הזדמנות לחוות מהגן עדן הזה, אז נסענו. וגם בשבת הזאת נסענו. נפגשתם עם ה-5% הנותרים. עם ה-5%, ובגדול, אני ומאיה המון שנים ביחד, וזה למעשה ב-6:30 בבוקר, זה היה הפעם ראשונה שהיא חוותה זקה בכפר עזה, גם היא וגם הילדים. אני זוכר את המבט שלה ככה עוד ב-6:30 בבוקר, של ההפתעה הזאת ומה עושים עכשיו. מהר מאוד, לפי הכמות הזקות שהיה, אמרתי לאבא שלי, יש פה משהו שהוא לא רגיל, יש פה משהו שהוא אחר. ובאמת שמענו המון פיצוצים והמון ירי של תלול מסלול, שזה, אמרתי לעצמי, אנחנו עוד בממד, זה הכל בסדר, וזה נשמע לי עדיין בגבול הסביר. לא נעים, אבל משהו שאפשר לעבור אותו. ובסביבות השעה 10:45 הגיעה קבוצה מאוד גדולה של מחבלים לכיוון הבית של ההורים שלי. ההורים שלי הם מהוותיקים של הקיבוץ. היום אני יודע להגיד שבכל השכונה הזאת היו כמויות אדירות של מחבלים, נרצחו לא מעט, נחטפו מהשכונה שלנו. קיט סיגל שעדיין חטוף גר ממש מאחורינו. והם פרצו לתוך הבית שלנו מהר מאוד, פירקו את הדלת הראשית, ניסו להיכנס לתוך הממד, ממש נלחמנו על הדלת ככה בכיפופי ידיים עם שני מחבלים שהיו בצד השני של הדלת, ועוד מחבלים שמסתובבים בתוך הבית ומחפשים עוד אנשים מחוץ לממד. ובאיזשהו שלב קראו להם בקשר או משהו כזה, הכל תוך כדי קריאות אללה הוא אכבר, ומין איזה אופוריה כזאת של כמו איזה מסיבת מוות נוראית כזאת שאין אף אחד שמסוגל לעצור אותה. אני בתמימותי עוד הייתי בטוח שאם אנחנו נחזיק מספיק זמן את הידית של הדלת, אז הצבא יגיע. כן, הדבר האחרון שהספקתי עוד להגיד למאיה זה שתנסה להקיש לאחותי שם, לשלוח לה מיקום שלנו, של הבית, כדי שיגיעו צבא כדי לעזור לנו. היום אני יודע שזה בכלל לא מתכתב עם המציאות שהייתה, ממש לא. ופתאום היה איזשהו שקט, היה בתוך החושך הזה, פתאום היה איזה הבזק אור גדול, באינסטינקט הראשוני שלי הייתי בטוח ששמו לנו איזשהו מטען כדי לפרוץ הדלת, אבל היום אני יודע שזה לא היה מטען, זה היה כדור אחד בודד שחדר את הדלת של הממד מתוך הבית פנימה לתוך הממד. הוא פגע במאיה בסביבות השעה 10:45 בבוקר של יום שבת, ואנחנו עוד נשארנו שם עד יום ראשון ב4:00 PM עם ההורים שלי ועם הילדים, כשהגיע כוח של דובדבן לחלץ אותנו ביום ראשון אחרי הצהריים. אז כמובן שאנחנו קודם כל משתתפים בצערכם, ולא מתרגלים לסיפורים האלה אף פעם, לא יאומן כבר חצי שנה אחרי, וזה עדיין מטלטל בכל פעם מחדש. הסיבה שאנחנו משוחחים הוא בגלל מפעל החיים של מאיה, מורינג הישראל, שאתה מנסה להמשיך כסוג של צוואה. בוא ספר לנו קצת. מאיה, מי שהכיר אותה יודע שהיא כולה הייתה לב אחד גדול,
אני רואה את התמונות שמשדרים שם, אז ככה אפשר לראות בעיניים שלה, זה מישהי שכיוונה לטוב כל החיים שלה, אבל באמת כיוונה לטוב, לא ככה בשביל הקלישה, ובאמת באמת הייתה עסוקה בטוב. אחרי שאורי הבן הבכור שלנו נולד, מאיה חיפשה מחדש איזשהו כיוון חדש, הייתה מחנכת המון שנים, השפיעה על הרבה מאוד תלמידים בדרך, והיא הרגישה שאחרי שאורי נולד היא צריכה איזשהו כיוון אחר. היא פגשה את דוד מייקין, שהוא הראשון שבעצם גידל את העץ הזה, את המורינגה בארץ, את המורינגה האורגנית, והוא אמר לה, בואי תעזרי לנו פה בשיווק של החברה, והיא אמרה לו משפט שהוא מאוד מאיה בעיניי, אני לא אשווק משהו שאני לא מאמינה בו. והוא נתן לה איזשהו חודש ככה להרגיש את המוצרים, להכיר אותם, ואחרי חודש היא אמרה לו, אני בפנים, all in, מה שנקרא. היא עבדה כמה שנים בחברה עד שדוד לצערנו נפטר, וכשהוא נפטר, מאיה הפכה לבעלת החברה, והיא לקחה אותה למקומות שמאוד מאוד מעניינים אותה. הדבר הראשון ככה שעולה לי בראש, זה ההיכרות עם העץ הפילי והמרפא הזה, מאיה בכל משלוח שהייתה שולחת, ועד היום אנחנו ממשיכים את זה, הייתה שמה זרעים של מורינגה, כדי שגם מי שלא מכיר את העץ ידע להכיר אותו, כדי שהעץ הזה יהיה זמין בכל בית בישראל. ואנחנו היינו אומרים לה, אבל מאיה, זה לא עסקי, זאת אומרת, את נותנת לאנשים פה בעצם הזדמנות להכיר את הפלא הזה. והיא אמרה, זה פחות מעניין אותי העניין העסקי פה, יותר מעניין אותי שאנשים יוכלו להכיר אותו. הייתה איזו כתבה שעשו איתה פעם, והיא אמרה שאחד הדברים שאומרים תמיד זה מאיה הצעת לנו את החיים, והייתה אומרת, זה לא אני, זה העץ, וזה פשוט מדהים שאף אחד לא מכיר אותו. לא סתם השם של החברה, והוא נשאר ככה, זה החברה להפצת מורינגה. כדי שבאמת כמה שיותר אנשים יכירו את הדבר הזה. מאיה פיתחה בשנים האחרונות המון מוצרים חדשים של המורינגה, שהבסיס שלה הוא מורינגה, גם בתחום של הסופר פוד, מה שנקרא המזון על, וגם בתחום של הקוסמטיקה. אנחנו ככה לזכרה ובדרך שלה המשכנו את זה בעזרת אנשים נפלאים שעזרו לנו, אודי ורינת ואורי, ואנחנו ככה מנסים בכל הכוח להמשיך את המפעל הזה שלה. אז הנה, בדיוק בעניין הזה, צפריר, אם יש איזושהי קריאה שאת רוצה להגיד לצופים שלנו עכשיו בהקשר הזה לסיום, אז זו ההזדמנות שלך. אני אגיד רק לסיום, קודם כל תודה שאתם באמת מזכירים אותה ומעלים אותה פה. אנחנו יצאנו עכשיו לקראת החגים באיזשהו מארז כזה של מוצרים מפנקים עם דף הסבר על מאיה ומי היא הייתה ומה היא עשתה, אבל חשוב לנו שיקרנו את המוצרים לא רק כי זה רק מאיה, כי היא באמת האמינה בהם והם באמת מוצרים טובים. אז אתם מוזמנים לאתר שלנו, של החברה להפצת מורינגה בכפר חיים, ונשמח שהסיפור של מאיה יעבור כמה שיותר, מגיע לה. צפריר בן דוד, בעלה של מאיה, זכרה לברכה, וחבר בארגון החקלאות האורגנית, מורינגה ישראל, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה רבה לכם, תודה רבה מכל הלב, תודה. מה שיכולנו לעשות זה באמת לתת את הבמה הזאת, תודה. תודה לכם.